ברוך השם, ברוך השם, ממשיכים לגדול ולעלות. בסדר, יש לנו עוד מדי פעם מתגלים מאומתים, אבל בית המדרש ממשיך לפעול ולגדול וללמוד, ואנחנו עסוקים בסוגיה מאוד מאוד בית מדרשית, ממש שקשורה לבית המדרש ולשהות שלנו בבית המדרש, וזה סוגיית ברכות התורה. התחלנו את זה בתחילת השבוע הזה, ואני רוצה לגעת בעוד נקודה בהלכות ברכות התורה. אתמול דיברנו על זה שאדם שישן שנץ, מכיוון שהשינה הזאת היא בעצם נועדה להמשך הכוח שלו ללימוד התורה במהלך היום, לכן הוא, לפי רוב השיטות, הוא לא יברך ברכות התורה אחרי שהוא ישן שנת צהריים, למרות שהיה פה איזו הפסקה ארוכה מהברכה שהוא ברך בבוקר, הוא עשה פה איזו עצירה והפסק מאוד גדול. למרות זאת אמרנו שזה נחשב חלק מלימוד התורה היומי שלו. מה קורה, תגידו לי אתם, מה קורה? אדם שישן בתחילת הלילה, הלך לישון בתחילת הלילה, סיטואציה שיכולה לקרות להרבה חיילים בצבא, יש לך שמירה בשעה 10 בלילה, יש לך משמרת שמתחילה ב-10, אתה ישן מ-6-7 בערב עד 10, או שאתה ישן אפילו איזה חצי שעה, שעה טיפה לצבור כוחות. אדם שישן שינה בלילה, יצטרך את זה לברך ברכות התורה או לא, ורוצה ללמוד תורה אחר כך? כמובן אם זה לא, מתי הוא יכול ללמוד תורה בשמירה? מותר ללמוד תורה בשמירה? באופן כללי לא, אלא אם כן זה לא פוגע בשמירה, אם זה לא פוגע, אתה נמצא באיזה עמדה שיש לך עכשיו איזה זמן פנוי וזה, אבל באופן כללי צריך, השמירה היא המצווה, ועכשיו צריך להיזהר שלא, אם הלימוד תורה יפגע בשמירה אז צריך להיזהר, אבל נגיד מצב שבו כן אפשר ללמוד תורה בשמירה. אז מה אתם אומרים? אדם שישן קצת בתחילת הלילה, התעורר ב-10 בלילה, מברך ברכות התורה אחר כך או לא? כן, מה אתה אומר עידן? לא, אני מדבר רק ברכות התורה. תראו, מה שאמרנו, ברכות השחר זה משהו אחר. אמרנו ברכות השחר זה על כל יום. ברכות התורה, מה הבעיה בברכות התורה שאתמול דיברנו עליה? מה הבעיה? אתה לא יכול ללמוד תורה בלי ברכות התורה. בסדר, אסור ללמוד תורה בלי שברכת לפני כן ברכות התורה. עכשיו, השאלה היא מתי חל עליך חיוב ברכות התורה? כי ברגע שחל עליך חיוב חדש, הברכה שאנחנו ברכנו עכשיו לפני התפילה, היא מועילה, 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 מועילה. עד מתי היא מועילה? ברגע שהיא מפסיקה להועיל, מה קורה? מה קורה לי ברגע שהברכה מפסיקה להועיל? מה? אני לא יכול ללמוד תורה בלי שאני אברך שוב. בסדר? והשאלה שאנחנו מנסים לדון בה, זה מתי, כאילו, ברכתי בבוקר. הלכתי. מתי נגמרה לי הברכה? מה? מה זה הפסק גדול? אמרנו שהפסק של שנץ, הוא לא נחשב הפסק. הפסק של שנת לילה, עידן אומר, תלוי אם זה התחיל ביום או התחיל בלילה. מה אתה אומר, נדב? כן. או, זאת השאלה הבאה שנשאל. אדם ברך בבוקר, והוא ממשיך ללמוד תורה, ממשיך. אתם יודעים שאצל גדולי ישראל, אצל הגרא אומרים שהוא ישן פעם ביומיים. פעם ביומיים הוא היה הולך לישון. הוא לא היה הולך לישון כל זה. היה לו... על כל 48 שעות הוא היה ישן 8 שעות, אני חושב. אבל הוא היה ישן אחרי 30 שעות, אחרי... אדם שער 30 שעות ברצף, עד סוף ה-30 שעות האלו עדיין ברכת התורה חלה, או שברכת התורה נגמרה ברגע שהתחיל יום חדש, ואז אני צריך לברך שוב פעם מחדש? בסדר, זאת השאלה שאנחנו דנים. כן, מה אתה אומר, אריאל? נכון, תראו, בוודאי שאדם שישן שינה כלשהי, כשמתחיל יום חדש, אז הוא יצטרך לברך. אבל השאלה אם הוא צריך לברך רק כשמתחיל היום החדש, או שהוא צריך לברך מיד שהוא קם מהשינה. בסדר, אדם שישן עכשיו שינה קצרה בלילה, האם עכשיו כשהוא קם מהשינה, קם ב-10 בלילה, צריך לברך ברכות התורה, או לא צריך לברך ברכות התורה? בואו נראה מה אומר לנו השולחן ערוך, בסימן מ"ז, סעיף י"ב אומר, ככה,
אף אם למד בלילה, הלילה הולך אחר היום. בסדר, גם שאדם לומד בלילה, הלילה הולך אחר היום שעבר, ואינו צריך לחזור ולברך כל זמן שלא ישן. שימו למה אומר השולחן ערוך, אינו צריך לחזור ולברך כל זמן שלא ישן. כלומר, לפי השולחן ערוך, גם אם אדם ער 30 שעות, לא צריך לברך כל זמן שלא ישנתי, אני עדיין ברכת התורה של אתמול, חלה עליי. כך לכאורה השולחן ערוך, עוד מעט נראה, שהספרדים לא נוהגים ככה על פי הרב עובדיה, אבל זה הלכה אחת, בסדר? ומביא פה המשנה ברורה, כן, מה זה שלא ישן? רוצה לומר, שנת קבע, אבל אם ישן שנת קבע על מיטתו, אפילו בתחילת הלילה, נחשב הפסק. משנה ברורה באה ואומר לנו, אם ישנת שנת קבע, מה זה שנת קבע? אתם זוכרים, דיברנו לעניין נטילת ידיים ולעניין ברכות השחר, מה זה שנת קבע, כן? מעל חצי שעה במיטה. כן, מה אתה אומר? מה? וואי וואי וואי, תומר פה מכניס אותנו לאחת הסוגיות. אני רוצה, אם בעזרת השם נקיים אבות ובנים, אני מקווה מאוד שנקיים, אנחנו עכשיו עושים הערכת מצב, אבל שם הכנתי סוגיה רצינית מאוד בסוגיית ברכות התורה, אם ברכות התורה הם ברכות השבח, ברכות המצוות, או ברכות הנהנין. מה אתם אומרים? לכם ודאי זה ברור, זה ברכות הנהנין, לא? לא? בסדר, אבל זה ברכות הנהנין, מה זה, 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 איך אדם יכול, אסור לאדם שיהנה מהעולם הזה בלא ברכה. זה הנאה, זה יש לנו בלימוד התורה. אבל אתה אומר גם שבח, גם מצוות וגם הנהנין. דיון רציני מאוד, תומר, אתה מעורר אותנו פה, יש לזה המון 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 נפקמיות הלכתיות, האם מתייחסים לכלל ברכות התורה כברכות המצוות, או לכלל ברכות התורה כברכות השבח, כי בסדר, יש בזה המון המון נפקמינות, אבל באמת זו אחת הנפקמינות. אחת הנפקמינות זה מתי בעצם מתחדש החיוב. אם זה ברכות השבח, מה אמרנו בברכות השחר, תומר, שכל בוקר מחדש אתה מתחייב, נכון? אבל אם זה ברכת המצוות, כל זמן שלא עשיתי הפסקה, אז עדיין חלה עליי ברכה הקודמת. אבל תומר, אתה פה, נכנסת פה באמת אחד הדיונים, דיונים עצומים בין האחרונים, על מהות ברכות התורה, אבל לזה ניכנס בעזרת השם ביום הורים. כן. כן. או, איזה שאלה נפלאה, איזה שאלה נפלאה. מה אנחנו אומרים מיד אחרי ברכות התורה? אנחנו אומרים משנה, נכון? אלו דברים שאין להם שיעור, אנחנו אומרים ברכת כהנים, ברכה השם ישמעך, למה עושים את זה? לא, זה לא שלא יהיה ברכה לבטלה, התשובה לשאלה של דני שזה לא ברכה לבטלה. גם אם לא למדתי בכלל תורה, לא ברכתי ברכה לבטלה, כי אני לא מברך על הלימוד תורה הספציפי שאני לומד עכשיו, אלא אני לא מברך על כל הברכות של כל היום. אבל מכיוון שיש חוששים שצריך ללמוד מיד אחר כך, לכן אנחנו אומרים את אלו דברים שאין להם שיעור, ואת יברכך השם ישמעך. אבל לשאלה שלך, זה לא נשאר ברכה לבטלה. כי הברכה היא לא על הלימוד תורה, זה לא כמו להניח תפילין, שאני מברך על זה שאני עכשיו מניח תפילין. ציצית, אני, על זה שעכשיו אני שם ציצית. תורה, אני מברך על המהות של היום שלי. והמהות של היום של היהודי, זה סביב לימוד תורה. ולכן לא חייבים דווקא ספציפית ללמוד תורה מיד אחר כך. טוב, בואו רק נסיק את המסקנה. אדם שישן שנת קבע על מיטתו בלילה, פוסק במשנה ברורה, וכך פוסקים רוב הפוסקים, יצטרך, וקם אחרי זה, קם לשמירה, קם ורוצה ללמוד תורה אחרי זה, יצטרך אחרי זה לברך ברכות התורה כדי ללמוד תורה. יש כאלה שאומרים על פי המקובלים, וגם ככה ראיתי שהשולחן ערוך של התימנים אומר, שחיוב ברכת התורה המחודש חל רק בחצות הלילה. לכן אומרים שאם קמת לפני חצות הלילה, זה ספק האם לברך ברכות התורה או לא. בסדר, אם אדם מגיע, בדרך כלל אדם לא נקלע לסיטואציה הזאת שהוא ישן בתחילת הלילה, ואם אדם מגיע לסיטואציה כזאת והוא מאוד מאוד רוצה ללמוד תורה, יברך ברכות התורה. אם הוא ככה, יש לו עוד איזה חצי שעה, שעה וזה, עדיף לחכות לחצות הלילה כדי לברך, אבל בחצות, אדם שישן שנת קבע על מיטתו לפחות חצי שעה, בוודאי לפי כל הפוסקים,
בחצות הלילה יוכל לברך ברכות התורה. מה? מי צאת הכוכבים? הוא הלך לישון וישן לפחות חצי שעה על מיטתו, אז אחרי חצות הלילה ודאי שיוכל לברך, גם עד חצות, אם הוא הולך ללמוד תורה, יברך ברכות התורה, ובברכות התורה האלו הוא כבר פותר את כל היום שאחר כך. גם בזה, אני רוצה, יש בזה דיון רציני מאוד, אדם ש... מה אתם אומרים על זה? אני לא יודע אם נספיק להיכנס לזה עכשיו, כי כבר הערכנו, אבל אולי מחר ניכנס לשתי הסוגיות האלה. מחר ניכנס לסוגיית אדם שהיה ער כל הלילה, בסדר? שזו סוגיה מאוד מאוד מעניינת וחשובה, מחלוקת, ספרדים, אשכנזים, רבי עקיבא איגר, יש פה, נראה את זה מחר. יש עוד סוגיה, אדם שקם לשמירה בלילה, אדם שקם לשמירה בלילה בשעה 12, בסדר? הוא שומר מ-12 עד 3, וב-3 הוא חוזר לישון. עכשיו, בין 12 ל-3 הוא גם לומד תורה. מברך ברכות התורה? רגע, ב-12 שהוא קם, הוא מברך ברכות התורה או לא? כן, אמרנו, ישן שנת קבע על מיטתו ב-12, מ-12 עד 3, בשמירה, הוא לומד תורה, מברך או לא מברך? מברך. או, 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 השאלה, נדב כבר מכוון לשאלה, הוא ב-3 הלך לישון, קם ב-6 בבוקר אחר כך עוד פעם, יברך עוד פעם ברכות התורה או לא יברך עוד פעם ברכות התורה? ברכות התורה זה פעם אחת ביממה, או שזה כל הפסקה רצינית, אני מתחייב עוד פעם בברכות התורה? אז לפי זה, בשאלה של נדב, אדם שישן חצי שעה, קם חצי שעה, ישן חצי שעה, יברך 10 פעמים ברכות התורה במהלך הלילה? מה אתה אומר? אבל השאלה, האם ברכות התורה, זה גם קשור לשאלה של תומר, האם ברכת התורה זה ברכת שבח, אז זה שבח שאנחנו מברכים פעם אחת ביום על כל התורה שאנחנו לומדים כל היום, או שבאמת זה ברכת המצוות, ואז על כל הפסקה אני צריך פה לדון, האם הייתה פה הפסקה או לא הייתה פה הפסקה. כן, אבל הוא כבר ברך ב-12 בלילה על הלימוד תורה שהוא הפסיק, בגלל שהוא הפסיק בלילה. טוב, זה, אני נדחה את זה למחר. שני דיונים, תזכירו לי למחר, גם אדם שקם כמה פעמים בלילה, וגם אדם שהיה ער כל הלילה, בעזרת השם, בזה נתעסק מחר.